ראיון עם אורן אגסי. אורן הוא תושב היישוב, הקיבוץ שובל. הראיון איתו מתקיים בלהבים מצפון לבאר שבע. התאריך הוא 10 במאי 2026. אורן, בבקשה. אני אורן אגסי, בן קיבוץ שובל. נולדתי בהדסה, באר שבע, באפריל 1950. הקיבוץ עלה עם 11 הנקודות ב-46, בסוף המלחמה. ואני נולדתי כבר אחרי המלחמה. בית הספר היה בקיבוץ, התחנכתי בקיבוץ. עד י"ב? עד י"ב, גם יסודי וגם תיכון. זה היה קיבוץ בהקמה. רוב התחבורה הייתה סוסים, אולי טרקטור או שניים. לא היה פחד משום דבר, הייתה שכנות טובה עם מעט בדואים של אלוזייל מעבר לכביש. היישוב רהט שצמוד אליכם היה קיים? עדיין לא במתכונת של רהט, אלא פזורה בדואית. שבט אלוזייל. שבט אלוזייל הוא הצמוד לשובל. ואני זוכר בתור ילד שאבא שלי, יליד עיראק, דובר ערבית, שמר על קשרים נהדרים עם הבדואים, והם גם באו אליו למוסך בשובל. הם ביקשו את עזרתו תמיד שהמשאבת מים הייתה מתקלקלת. אבא שלי ממוצא פרסי, ומפרס המשפחה חלק הלכו לבומביי, להודו, וחלק לבגדד. ואבי נולד בבגדד. אמי נולדה על הגבול בין פולין לרוסיה, מה שנקרא היום לומז'ה. אז הייתה אז עיר עם רוב של יהודים ואווירה של ציונות ועלייה לישראל. בוא נדבר על בגדד. אביך גדל בבית עם זיקה לציונות? הסבא של אבא שלי, שמעון אגסי, שאבי קרוי על שמו, היה, אפשר להגיד, גדול הרבנים של היהדות בתקופה הזאת. איפה? איזה תקופה? בבגדד. זו הייתה תקופה. במאה ה-19? במאה ה-19 היהדות של בגדד הובילה את היהדות העולמית בפסיקות והלכות, והוא היה פחות או יותר היורש של הבן איש חי ותלמידו, והם היו הרבה יותר מסורתיים ופרקטיים מאשר דתיים. הם עסקו, הוא עסק הסבא ביבוא של כחל מהודו לפרנסתו. זה תוסף לכביסה, לעשות אותה יותר לבנה. ושלוש שעות ביום של עבודה הספיקו לו לפרנסתו ולניהול של הישיבה, וכל היום הוא עסק בישיבה ובספר הזוהר ובהתחכמויות שלה. אבא שלי עלה ב-26 לארץ. לא, סליחה, הוא נולד ב-1926, ב-1927 הוא עלה לארץ, ואחרי כמה שנים שהיה בגיל 6, הם חזרו לביקור משפחתי בבגדד, והוא למד שם את כיתה א' בבגדד. והמתכונת הייתה של הביקור הזה, שהוא הולך עם הילדים של הדודים לבית ספר ביחד איתם. ביקור כזה נמשך שנה, והם עברו כל חודש או משהו מדוד לדוד או לדודה, והוא היה הולך ללמוד איתם, והתעודה שלו של כיתה א' היא התעודה היחידה של נכשל. יתר התעודות כל השנים הוא מצטיין. מי נולדה בישראל? היא צברית. הוריה הם לפני השואה
החליטו לעלות לארץ כי הם עלו בזמן. כן, הייתה מגמה מאוד חזקה של ציונות, והסבא שלי, סבא נתן, החליט לעלות עם המשפחה לישראל ב-26, 1926. הייתה להם הבת הגדולה, איתה הם באו עם האונייה דרך תעלת סואץ, ואימי נולדה כבר בישראל. הם החזיקו פה בדיוק שנתיים, היה פה מצב כלכלי גרוע מאוד, והם החליטו להגר לדרום אפריקה, ושם נולד עוד בן. וכשאימי סיימה את התיכון והייתה חברה בתנועת הבונים, היא ערקה לשומר הצעיר כי היא גילתה שיש עלייה לארץ, ועלתה לארץ. בעקבותיה כבר עלתה כל המשפחה לארץ, אבל זה לקח זמן. אז אבא שלי למד את כיתה א' בבגדד, וחזר לארץ לכיתה ב'. בוא רק תבהיר, אז התנועה בין ישראל לבגדד הייתה חופשית. אבא שלי הגיע בגיל שנה לארץ, הם חצו את המדבר עם איזושהי מסעית, והגיעו ברכב עד לאזור של מרג'יון בלבנון. משם הם הלכו, לקח אותם מבריח עד לגבול מול כפר גלעדי, נתן להם חמורים, הראה להם את האור של כפר גלעדי, ואמר להם, כשאתם מגיעים לשם, זה הקיבוץ של הישראלים, תשחררו את החמורים, הם חוזרים לבד, הם יודעים את הדרך, וזה עבד. וככה הוא הגיע לארץ, לכפר גלעדי. משם הם נסעו לתל אביב, הם הצליחו להתארגן עם משפחה שהייתה ברחוב שלוש בתל אביב, ושם הייתה ההתבססות הראשונה שלהם בארץ. ואחרי כמה שנים הם עברו לחיפה. סבא שלי עבד במחצבה של זיכרון יעקב. שפיה. בשפיה, בדיוק. הוא היה שם מחסנאי. ומחיפה זה היה קצת יותר קרוב ויותר נוח להגיע לעבודה. כשהוא הגיע לפנסיה, הוא כל חייו אמר בשנה הבאה בירושלים, הם עברו לירושלים כאידיאולוגיה. הם היו מאוד לא עמידים, והם נעזרו במשרד הביטחון. האח של אבי נהרג במלחמת השחרור, סריס, שורש של היום. הוא היה מבוגר מאבא שלי, והוא היה מקיבוץ שריד. הוא היה כאילו נהג המשנה בדרך לירושלים עם המשאית של הקיבוץ שגויסה לשיירה. הוא ישב על יד הנהג ונפגע מכדור בראש. נפל על הנהג, הנהג המשיך והם הגיעו לירושלים. ואת הסיפור הזה שמעתי מהמורה לספורט שלי, שהיה ילד חוץ בשריד, והוא היה בין אלה שקיבלו את הנהג שחזר מירושלים. אבי כל חייו חי בצל אחיו הגדול, וכשהאח נהרג, אפשר להגיד שסוג של טראומה, זה הפך אותו לאדם שקט, אחר, כן. הוא לא היה עצוב, אבל הוא היה מופנם ושקט. ואני חושב שזה השפיע על כל המשפחה. אבי למד באליאנס בחיפה, והוא היה מכונאי בהכשרתו. בקיבוץ, עוד לפני שהקיבוץ הגיע, בהכשרה של הקיבוץ בנתניה, בעין התכלת, הוא היה עובד חוץ במוסך של הבריטים בתלמונד. הם תקנו מסעיות של הבריטים. כשעלו לקרקע לקיבוץ, הוא עבד במוסך.
תיקן את הטרקטורים, את הכלים החקלאיים של הקיבוץ. עבד שם שנים רבות. באיזה שלב, בנסיבות חברתיות, הוא עזב את המוסך ועבר לחקלאות, ונהיה אחראי על המספוא שהיה צריך לספק ירק חי לרפת, לפרות. זה היה בתקופה שעוד לא היו תחמיצים ומזונות משומרים. ואני בעצם בבית ספר כבר התחלתי לעבוד ביחד איתו במספוא. אני ידעתי, היה לי פרופיל נמוך בגלל בעיית בריאות של אסתמה. לא הצלחתי... רציתי ללכת לגולני ואמרו לי תשכח מזה עם הפרופיל שלך, למרות שהפרופיל שלי יכול היה להתאים, כי באסתמה של אז היו 16 דרגות ולי הייתה את הכי נמוכה, ואפשר היה להתפשר, אבל אף אחד לא היה מוכן לקחת אחריות. זו הייתה תקופה שאף אחד לא לקח אחריות על אף אחד, על שום דבר, ואנחנו נתקלים בתופעה הזאת שוב ושוב. בששת הימים הייתי בכיתה י"א. הייתי אומר שזאת המלחמה הכי קשה שלי פיזית, כי הקיבוץ התרוקן מהגברים. נכון, אנחנו עבדנו, כן. ובכיתה י"א אתה כבר בריא וחזק, החזקתם את ענפי המשק. והחזקנו את הענפים ואת החינוך ואת הביטחון, וזה היה סדר יום. אני ישנתי בבית ילדים של אחי התאומים, הם היו אז בערך בכיתה ה', בשביל שאם תהיה הזקה לקחת אותם למקלט. בבוקר הייתי הולך לקצור את הירק לפרות, אחר כך הולך לעזור לרפתן, כי כבר לא היו רפתנים, ושהיינו מסיימים את זה בארוחת ערב, הייתי הולך לעזור לערוך את החדר אוכל לארוחת ערב. הקיבוץ התרוקן מיושביו, והייתה גם כוננות שלפני שהמלחמה פרצה, והחברים היו באים לחופש והם מספרים, אז ידענו על המתיחות, ידענו מה קורה. רציתי ללכת לגולני, אבל מהר מאוד לשכת גיוס הבהירו לי שזה לא מתאפשר, וקישרו אותי היה בחור אני חושב מקיבוץ אלון, שהיה פחות או יותר אחראי בחיל אוויר, על הבקו"ם של חיל אוויר, משהו כזה. והוא סידר שאני ועוד בחור מחצור נלך לבקרה של חיל אוויר. התגייסתי בנובמבר 68. ישר לחיל האוויר. עשינו טירונות של איזה שבועיים במחנה 80, והלכנו לחיל אוויר. קודם כל הלכתי לקורס של איזה חודשיים בחפץ חיים. בחפץ חיים הייתה יחידת הדרכה עם מכשור צרפתי, בשעה שכל המכשור בכל היחידות כבר היה אמריקאי, והלימודים לא היו, העקרונות היו בסדר, אבל הלימודים הטכניים לא היו רלוונטיים, ומהר מאוד שלחו אותנו בזמן הקורס ליחידות פשוט לתרגל באופן מעשי, כי במכשור הצרפתי הוא כבר היה בדרך למחזור, כמו שאומרים. הפואנטה במכשור הצרפתי זה שהייתה אנטנה מאוד כבדה של 4 טון, על מנוע חשמלי מאוד עלוב, שהיית עובד עם הג'ויסטיק. אם היית קצת מתפרע, אז הציר של המנוע היה נשבר והסיפור נגמר. המקצוע שלי זה נקרא חשב יירוט. המטוסים של אותם שנים, נגיד התחיל במיסטרים, סופר מיסטרים, כולם צרפתים, ועברנו למיראז' ואחרי זה לאמריקאים, הפנטום. לכולם היה מקם בחלק הקדמי, שבזמן היירוט המטרה הייתה שהוא ינהל על המטרה, ואז אפשר לשגר את הטיל. התפקיד שלי היה לכוון את המקם, להגיד למטייס איך לכוון את המקם בשביל שינהל על המטרה בעזרת המקם. לפני שהמגע בין המטוסים נוצר,
היה אמור להיווצר המגע של המקם. כן. אני עוזר לטייס לכוון את המקם שלו על המטרה, כי היא רחוקה והוא לא רואה אותה. היום אני מקווה שיש להם שיטות יותר טובות. הקונספט היה שיש שני סוגי מקם. אחד שרואה כמו מפה את המרחב, ואחד שרואה את הגבהים של המטוסים. ועובדים בשיתוף פעולה. זה צוות של אחד על המקם הזה, אחד על המקם הזה, וזה בת על התקשורת. ואני הייתי על המקם של הגובה. החוכמה הייתה לתפוס את השינויי גובה בזמן. כלומר, ברגע שמישהו או צולל או מושך, לזהות את זה ולדווח לבקר שיגיד לטייס מה קורה. כי הבקר של המפה של המקם שטח, הוא לא היה יכול לראות את השינוי גובה. עכשיו, המקם של הגובה היה בגלל התנועה האנכית שלו למעלה למטה, הוא היה מגלה את המטוסים עוד לפני המקם של השטח, שהוא היה מקם סיבובי שהיה מעט מוגבל בחלק הנמוך של הגילוי שלו. אז הייתי בעצם צריך לדווח על הגובה, ובעצם לגלות מטוסים שמפתיעים מגובה נמוך. למי אתה מדווח, לטייס? לא, אני מדווח לבקר שמדווח לטייס. במלחמת ההתשה הייתי עדיין בסוף הקורס, והחליטו לפזר את הקורס. שלחו אותנו קודם כל לאשדוד למלות דלק בחביות, בשביל כל מיני מנחתים של מסוקים עד לתעלה. בקיצור, שתהיה אפשרות לנחיתה ותדלוק בכל מיני נקודות, היה צריכים לפזר חביות דלק בכל המדבר לפי ההתקדמות של הכוחות, וזה היה בהתחלה שסיימנו את העניין הזה, פיזרו אותנו ליחידות והוצבתי על יד בד אחד. עכשיו, מלחמת ההתשה היא לא נגמרה, אפשר להגיד, כל השירות שלי. לא כל השירות, אבל זה נמשך בלי סוף. בגלל שהייתי צעיר, אז הייתי צריך ללמוד את הנושא של קרבות אוויר. בהתשה לא הגעתי לקרב אוויר אמת, אבל תרגלתי הרבה ועסקתי לא, אבל כשישבתם במצפה, כן. הבנת את שדה הקרב? האזנת? ודאי. הייתי על הקשר ועשיתי פעולות תמיכה לפעולות בשדה הקרב. היית משהו דומה לפקח טיסה? בפועל עסקתי רק בפיקוח טיסה, כמו זה נקרא בקרה מרחבית, שעוסקת בתנועה השוטפת בשמיים של כל האזור, אבל גם שם עוברים מטוסי קרב, אז גם איתם אתה בקשר המינהלתי, כשהם יוצאים או חוזרים. אבל בקטע של התקיפה עצמו לא הייתי מעורב במלחמת ההתשה. ישבתי בעמדות, אבל לא יצא לי להשתתף בקרב. השתחררתי בנובמבר 71. חזרתי לקיבוץ, עבדתי במספור. מלחמת יום כיפור תפסה אותי בשדה, עבדתי ביום כיפור, קצרתי את הפרות בלי אוכל לא זזות. עכשיו, לא הייתה תקשורת, אז לא התקשרו לקיבוץ ולטלפון של חדר אוכל וביקשו שאני אגיע ליחידה. זה נקרא יחידת בקרה 509. בקרה מרחבית וגיבוי ליחידת בקרה של דיר גפגפה בנושא של התעלה, בקרבות אוויר. אני בסביבות 2 יצאתי לכביש לנסוע למצפה רמון. הפתיע אותי שיש תנועה של רכבים, ומיד הראשון שעבר לקח אותי. הגעתי מוקדם מאוד, אני חושב שכבר ב2:30, אולי יצאתי מעט מוקדם. בכל מקרה, כשהגעתי ליחידה, המסכים היו מה שנקרא אדומים ממטוסים מצרים, שהיו שם הרבה יותר ממטוסים שלנו,
וזו הייתה הרגשה לא טובה. קודם כל ניגשתי לראות מה קורה. למדתי את המצב באופן כללי, ואז ביקשו ממני לעסוק בנושא של הטילים המצרים. היו להם טילים קבועים והיו טילים על משאיות שהם היו מחביאים אותם בכל מיני חורשות. והיה צריך להטריע את הטייסים שלנו ולרכז את המידע בצורה הכי טובה ולהעביר אותו בצורה הכי טובה ומהירה לטייסים שלנו. ואתה דיברת ישירות עם הטייס? לא, אני אספתי מהבקרים או ששמעתי מהטייס וריכזתי את החומר והעברתי אותו למטה של חיל אוויר שיעבירו לטייסים. אבל רק לסבר את האוזן, אתה נשמע מאוד טריוויאלי, אבל הייתם צריכים לעבוד מהר. לפעמים המידע נמסר לטייס לא דרך המטה של חיל אוויר, אלא הטייס כבר היה בדרך והבקר, העברתי לבקר והוא אמר לו, תשמע, תיזהר שם בחורשה, יש SA6 של משאית, תשים לב. איך ידעתם אז לזהות את מיקום האויב? מהטייסים. הטייסים שחזרו דיווחו. זה היה ככה. הם חטפו טילים בלי סוף, הם זיהו מאיפה זה בא. הטייסים נתנו לכם מידע, ואתם בתורכם עיבדתם את זה, והעברנו את זה לטייסים הבאים. כן, כי הטייס דיווח ברגע שהוא יצא מהאזור של הקרבות ויכול היה לדווח, או אפילו תוך כדי הקרב, יורים עליי מפה, משם, כבר אספנו את המידע. עכשיו, במידה והיו מטוסים באוויר, אז מיד העברנו, ובמידה והיה זמן, אז העברנו למטה חיל אוויר, וזה גם מה שהטייסים שנחתו בתחקיר העבירו, אבל זה לטיסות יותר מאוחרות. האם בתחקירים אתם הייתם נוכחים? לא, אנחנו יחידת בקרה, אנחנו לא שם. לא. אבל האם אתה, וזה מה שרציתי לדעת, האם אתה יצא לך לשמוע בקשר שמישהו נפגע או מופל? הרבה. התפקיד שלי עם הטילים היה, כשלא היו קרבות אוויר, אז עסקתי בנושא של הטילים. צוותים של הקרבות אוויר, והשתתפתי בכמה קרבות, אבל אחד היה עם... בעצם השתתפת בתור בקרה. בתור בקר, כן. עוזר, חשב עירות, כן. איך אתה זיהית, או איך אתם זיהיתם, שמי מאנשינו נפגע? בדרך כלל זה נפגעתי צונח, או נפגעתי, או שחבר שלי, או שהחבר שלו אומר 3 נפגע, או תמיד מישהו מדווח. אפרופו צונח, האם היית מעורב בתור בקרה בניסיונות, האם היה לכם קשר גם עם מסוקי חילוץ? היה קרב אוויר של 2 מיגים מול 2 מיראז'ים שלנו, והמיראז' הראשון התיישב על המיג וחיפה עליו המיראז' השני. המיראז' שלנו הפיל את המיג שמולו והתיישב עליו המיג השני והפיל אותו, כי המיראז' הפסיק את הקרב בגלל תקלת קשר שלא ידענו עליה, אבל פתאום ראינו אותו שנייה לפני שהמיג פגע במיראז' שלנו. המיראז' שהיה אמור לחפות שבר והסתלק משם, טס לביר גפגפה בלי לדווח, אבל ראינו שהוא טס לשם. הרי זה ראינו על המסך. ראינו את המיראז' שאמור לחפות על המיראז' הראשון, אתה רואה, זה כמו מפה, אתה רואה נקודות על מפה. פתאום במקום להישאר מאחורי המיג שהוא טיפל בו, הוא עזב אותו ופנה לרפידים. לא ידענו אם הוא נפגע או מה, אבל ראינו שהוא טס. קראנו לו בקשר, לא ענה. דיווחנו לרפידים שמישהו בא ולא עונה. תשימו לב. עכשיו, הטייס שנפגע, אבינועם קלדס, הוא היה חבר של הבקר שאיתו עבדתי. הבקר אמר לי, בוא חבר שלי, אני סומך עליך, נטפל בו, והוא צנח בביצות של פורט סעיד. הוא הצליח במשך הרבה שעות
לחמוק מהכפריים שרדפו אחריו. מטוס נורד שתיווך בינינו, כאילו היה לנו תקשורת ישירות, אבל הנורד דיבר עם הטייס והעביר לנו. וניסינו לשלוח מסוק, אבל האזור היה כל כך לא בטוח שאי אפשר היה להכניס את המסוק. עוד לא היה אז את הקונספט של יחידת החילוץ של היום, אלא באופן אקראי ביקשנו מהטייסת של המסוקים שינסו להכניס לשם מסוק, וזה לא צלח, ובסוף הכפריים תפסו אותו. אצלכם בבקרה היו בנות? היו הרבה בנות, עסקו ברובן בנושא של תקשורת, מה שנקרא מבצעים. לא, אבל היו בנות שעשו מה שאתה עשית? לא, אז לא היה מקובל, בגלל לחץ נפשי. כן. היו מעט שלא עמדו בזה גם בנושא תקשורת. תן נקודת מבטך, איך אתה או אתם הרגשתם שהבנתם שמישהו מטייסינו נפל? איך זה מתקבל? אתם מרגישים... דבר ראשון, אתה חושב איך לחלץ, איך לעזור, איך לפתור את הבעיה. וכשהדברים האלה מסתיימים, אתה הרגשה מזופתת, כי אתה מכיר לא מעט חברים, וזה הרגשה קשה. איך אתה אומר, אתה מכיר, אתה הכרת טייסים או שמה? כן, טייסים היו עדיין בקבע, למרות שאני השתחררתי, אבל הם היו בני מחזור שלי, חלקם. הכרת? האם ידעת מי יושב בכל מטוס ומטוס? כשרציתי לדעת, ידעתי. ואחרי הקרובים לי, בדרך כלל ידעתי. אבל אפשר להגיד שהעדפתי לא לדעת. כן. זה עדיף לא להיות מעורב רגשית. עדיף לעבוד, לעשות את העבודה שלך, ולא להשקיע ברגש, כי זה... זה מה שקרה לך תוך כדי מלחמה, שמצאת את עצמך מוכרח להיאטם? כן, בפירוש. לעשות את העבודה הכי טוב שיש, זה אחרי הקרב, אתה בדרך כלל מברר מי היה שם. אבל יכולתי לדעת. אבל החלטתי שאני לא שם. אתה יכול לנקוב בשמות של חברים שלך שאתה יודע שהם נפלו? הטייסים? היה מחצור קציר או קוצרי, שכחתי את שמו הפרטי. הוא נפל באזור של המוצב הצפוני, בודפשט. ואתה שמעת איך שהוא נופל? לא, אני לא הייתי מעורב בזה. הוא נפגע כנראה או מנונם או מהקרקע של אלה שצרו על מוצב בודפשט. אז מי שהספיק נניח לפלוט, אומר פלטתי, זה אתם שומעים. נפגעתי, צונח או נפגעתי, נוטש או נוטש, כל אחד לפי מה הייתה הפרוצדורה אצלכם לקבוע מי נחשב כמופל? איך זה עבד? איך קבעתם עובדות? האם מי שקבע אם טייס כזה או אחר הופל בכלל, מי קבע את זה? אם בקשר חבר שלו אומר הוא צנח, אז ברור שהוא נפל. את הקשר שומעים גם במטה של חיל אוויר. אתה יכול, אפשר, או שאנחנו מדווחים, או שהם כבר מבינים. בדרך כלל שמישהו נופל, אז השותף שלו מבצע שם איזושהי סריקה, איזה חיפוי, לראות מה קורה, לפחות עד שהוא מגיע לקרקע ורואה מה קורה עם הבן אדם. הייתי מגויס 3 חודשים ביחידה, היינו בעודף כוח אדם מאוד גדול, כי דורות של מילואימניקים לא שוחררו, למרות שכבר לא היו מעודכנים בטכנולוגיות החדשות. אני הייתי מעודכן כי הייתי משוחרר רק 2 ובאתי למילואים לעדכונים, אבל רבים היו משוחררים 10 שנים ויותר ולא היו מעודכנים ועדיין היו שייכים ליחידה.
אז מהר מאוד יצרנו סבב יציאות הביתה, ויחסית מהר ליחידות אחרות גם שוחררנו בשביל לחזור למילואים, להחליף מילואימניקים אחרים. חזרתי לקיבוץ עד שהרוחות מעט נרגעו והחלטתי לצאת לשנת חופש. אכן החלטתי לעבוד על אונייה שהייתה, אז הייתה לקיבוצים חברת אוניות. היו להם איזה 4 או 3 אוניות שהיו מוחכרות לצים ועבדו תחת החוזים של צים, אבל הצוות היה או יוצאי קיבוצים או קיבוצניקים אמיתיים. ועבדתי על 2 אוניות שנסעו לאירופה עם תפוזים, אשלג, דברים כאלה, וחזרו בדרך כלל עם סחורה, מטען כללי זה נקרא. הייתי שם כמה חודשים בחורף, וזה היה בדיוק כשהכרתי את חגית. לפני הטיול, שעליתי על האונייה, היה טיול של המשולב של הקיבוץ הארצי והתנועות והאיחוד והמאוחד של כל התנועות. טיול... פנויים קריאות. לא קראו לזה ככה, אבל זו הייתה המטרה, ושם הכרתי את חגית. וכבר סיכמתי עם החברה שאני הולך לאונייה, ואחרי חודשיים שהייתי באונייה, היא הצטרפה אליי. אני עבדתי בסיפון, היא הלכה לעבוד במטבח של האונייה. והיה חורף קשה, ומפרץ ביסקאיה היה אכזראי יותר מאשר בסיפורים, ואפשר להגיד שלא עמדנו בזה והחלטנו לוותר על התענוג. עברנו לקברי, לנסות לחיות בקיבוץ של חגית. היינו שם קצת יותר משנה, התחתנו, נולד לנו בן, והחלטנו לנסות את שובל, לראות איזה קיבוץ יותר טוב, וכמו ב100% של המקרים נשארים בקיבוץ השני, ועד היום אנחנו שם. חזרתי למספור, באיזה שלב ריכזתי את הענף, עד שהמחירי המים היו כאלה שלא היה כדאי לגדל מספור אלא כותנה, ובדיוק נכנס הנושא של תחמיצים. למדו לייצר תחמיצים טובים לתקופות ארוכות לרפת, והנושא של ירק טרי היה כבר בירידה. אז עברתי לגידולי שדה, תפוחי אדמה, תירס, מה שהיה בכותנה, הגידולים האינטנסיביים. עד גיל 55 עבדתי שם, ואז מסיבות חברתיות החלטתי לצאת, והלכתי לעבוד באינטל בקריית גת עם אחת החברות שהתקינה שם בגדול צנרת. וזה עשיתי עד הפנסיה. כשהייתי עדיין בסדיר, יצאתי עם חבר לחוף זיקים. הג'יפ שלו היה ג'יפ סיור בלי חלון קדמי, ועל יד חוף זיקים היה ג'יפ שעלה על מוקש אזרחי עם חלון שלם, ופשוט העברנו את החלון והמשכנו לים. פה זה האוהל של השיחות בקילומטר ה-101. אני מצולם שם מזכירים. כשהשתחררתי, החלטתי לא לחזור באותו יום לקיבוץ. כלומר, חזרתי, אבל לא לחזור לעבודה, אלא לצאת לסיני לראות מה קרה שם באמת. יצאתי עם קציני מודיעין, שבעצם יצאו לטיול כמוני, אבל במסווה של... הם היו צריכים לתת למפקדי יחידות הסבר איך לעשות סיפור כיסוי למקרה של נפילה בשבי. צילום מהחווה הסינית, מה שאני זוכר שעל הכביש היו שלוליות של אלומיניום מהזלדות שנפגעו מהסאגרים של המצרים. זה הכביש, את השלוליות לא העזתי לצלם. זה גשר הגלילים על התעלה, באחד המקומות שאריק שרון עבר עם הכוחות שלו.
זה מעגן או נמל שנקרא ג'ניפה בצפון מפרץ סואץ. הסירות שם טבועות, שם שייטת טיפלו במקום, וכל הכלי שייט שם טבועים. אז כמו שאמרתי, הכרתי את אשתי חגית בטיול, עברנו לקברי, התחתנו בשנת 75, ונולדו לנו 5 ילדים. הבן הבכור, שמו רותם, הוא נולד בקברי, לא בקברי, בנהריה. היום יש לו מוסך לאופנועים, קטנועים וטרקטורונים בבאר שבע. הוא מכונאי, ואני עוזר לו. יש לו 3 בנים, והוא נשוי באושר. הבן השני, ענבר, הוא נולד פגוע מוח. הוא נמצא במוסד לילדים פגועים בחיפה. אין לו תקשורת, אנחנו נוסעים לבקר ולהראות את עצמנו, בעיקר בשביל הצוות, בשביל להראות שייכות. הבת השלישית, רבית, היא חיה היום בכפר הס, נשואה לבן המושב. היא עוסקת באיכות הסביבה, בהדרכות למדבירים של איכות הסביבה, מטעם המשרד של איכות הסביבה. יש לה בן אחד, והיא נשואה באושר, ואוטוטו עוברת לביתה החדש. הבת הרביעית, הדס, היא איתנו בשובל, כמו גם הבן הבכור רותם, והבת הקטנה איילת. הדס היא עוסקת בהשמות וכוח אדם. יש לה בן ובת, וחיה באושר ועומדת לעבור לביתה החדש. הבת החמישית, איילת הקטנה, היא גרה בשובל, היא מורה לאומנות, לריפוי באומנות, והיא חיה באושר בשובל, יש לה 3 בנות. יש לנו 9 נכדים, 8 בשובל ו1 בכפר הס. אנחנו נהגים מרוצים, אבל עם הקלנועית, לא עם הרכב, כי כולם גרים בקיבוץ. אז אנחנו אמנם במשרה מלאה, אבל עם הקלנועית, לא עם האוטו. וזה שהכל קרוב, זה פשוט תענוג. ואנחנו חיים ממש באושר, אם כי יש תקופות מורכבות שלילדים אין ממד ובאים לגור אצלנו, אבל חיים עם זה. הדאגה שלנו הייתה לקרובים ומשפחה שגרים בפריפריה ובאזורים המסוכנים. הפחד שלנו היה על הנפשות הצעירות שלא יקבלו את זה קשה, ולכן... אתה מדבר על מלחמת חרבות ברזל. כן. בזמן ההזעקות של חרבות ברזל, הם העדפנו שהם ישנו בממד בשביל שלא יחוו את ההתראה והריצה למקלט, שזה פחדנו שיפגע בהן נפשית. וזה עבד, הם לא כל כך חשו את המלחמה מבחינה של הזעקות. מבחינה של להיות הרבה בבית ולא להיות בגנים, הם הרגישו, אבל הם היו כל הזמן בחברה והם מאוד נהנו מהמלחמה כילדים. היה להם חברה, חברים, הרבה הורים, סבים, ואפשר להגיד שהם נהנו בפועל מהמלחמה. היחידות האלה של הבקרה, בשורה התחתונה הם יחידות עורפיות. והיחס של החיילים, אחד לשני, הוא לא כמו ביחידות הלוחמות. לא תמיד יודעים מה הערך שלכם. כן. אני, בעדינות אפשר להגיד שלא סבלתי את זה. היו לי כמה חברים שיכולתי לסמוך עליהם, אבל רבים וטובים מקצועית ורעים חברית, אי אפשר היה לסמוך עליהם. ובשנת 74 הצלחתי, אחרי מלחמת יום כיפור,
הלכתי וביקשתי להעלות פרופיל. הרופא, אפילו לא נכנסתי אליו כי כולם באו להוריד, הוא אמר לאחות, הפקידה, תחתמי לו, והלכתי משם. עברתי להנדסה והייתי במילואים בהנדסה 19 שנים. עברתי את הקורס והייתי פלס בהנדסה של פיקוד צפון 19 שנה. כן, החיים ממשיכים, כן. אתה דוגמה באמת לאלה שלא זכו לתהילה, כן? האפורים, החייל האפור. זה בדיוק מה שאני מחפש, את נקודות מבט. אני קורא לזה, מעולם התעשייה, יש אולם של מפעל ויש נקרא רצפת הייצור. כן. אתה נתת את תמיד הייתי ברצפת הייצור, אני איש מעשה. הנושא של מילים הוא קשה לי. כן. העדות שלך היא חשובה, אתה צריך להבין. העדות של כל אחד היא חשובה. כן. אז לכן אני רוצה באמת להודות לך, גם על הרעיון הזה, כמו כל רעיון אחר. תודה רבה.